אתם רואים מה... רון, מה נראה לך שיש שם? מה נראה לך שיש שם? את רואה את חודק? תסתכלי, יש פה הר. תסתכלי פה, את רואה את הנחל הזה שזורם? לא זורם, זה נחל שפה הולך באמצע. הנחל הזה, אם את מסתכלת ככה לשם, את רואה איזה הר משולש כזה בולט למעלה מכולם? ויש ביל שעולה אליו? ויש ביל שעולה אליו לבן, זה חודק. Now they... Did you see the goats? No. No, no, they can't.